שלום לכולם, אנחנו ברוך השם, רגע לפני פסח, ואני רוצה לדבר קצת על עניינים מאוד מאוד אקטואליים מצד אחד, ומצד שני מאוד מאוד קדומים שאנחנו צריכים לחזור אליהם. כמעט אני מדבר על בריאת העולם, טרום חטא אדם הראשון. אז בכמה מילים פשוטות אני אנסה בעזרת השם לדבר היום על מעמד האישה ועל פסח. כמובן שהדברים האלה קשורים זה בזה בצורה נפלאה מאוד מאוד, ובואו פשוט נתחיל. מאיפה לדעתכם מתחיל הסיפור של הגאולה בספר שמות? זאת אומרת, אני פותח את ספר שמות, איפה מתחילה הגאולה? שאלתי את השאלה הזו במלא פורומים. חלק אמרו לי, תשמע, זה מתחיל מהסנה, ההתגלות בסנה. חלק אמרו, זה מתחיל כשמשה רבנו מופיע לפני פרעה עם המטה. זה מתחיל, חלקם אמרו, בבטל שבתם השמיים. אבל אני רוצה לקחת את כל זה עוד אחורה. אני חושב שסיפור הגאולה מתחיל בסיפור שתי המילדות העבריות. אני מבקש רגע שנשכח מה שאנחנו יודעים מכל המדרשים. בואו נתחיל מפשט גמור. מה כתוב בתורה על המילדות העבריות? הכל מתחיל מקושייה אחת גדולה. למה צריך את הסיפור הזה? אם אני מסתכל על הרצף של התורה, יכול להיות שהייתי יכול לוותר על הסיפור הזה, ועדיין להבין טוב מאוד מה קרה שם. פרעה מפחד מהיהודים, פרעה משליך את הילדים ליאור, פרעה, עם ישראל מתחיל לצעוק להשם, והסיפור של הגאולה מתחיל. זאת אומרת, סיפור המילדות הוא לכאורה מיותר. כשאתה מוצא משהו כזה שהוא מיותר בתורה, תדע שדבר אחד בטוח אתה לא הבנת. זאת אומרת, בטוח לא הבנת מה הסיפור הזה בא להגיד כמו שצריך. אני רוצה להגיד משהו, שוב, אם נשכח רגע מהמדרשים. כמה מילדות לדעתכם היו במצרים? זאת אומרת, מה סיפור המילדות בעצם מספר לנו? על שתי מילדות שאומרות לפרעה שהם לא ימיתו את הילדים, ממציאות איזה תירוץ כי הן יראות את אלוהים, אז הן לא ממיתות את הבנים. הרי פרעה לוקח שתי מילדות, אומר להם, קחו את הילדים שאתם מילדים, תבדקו אם זה בן או בת. אם זה בן, תהרגו אותו שם, שזה יראה כאילו הוא נהרג תוך כדי הלידה או משהו כזה. זאת אומרת, הוא אמון למרות שהוא רודן ועצום וחזק מאוד מאוד, הוא אמון על זה שאם אתה הורג עם שלם, תעשה את זה בשקט. גם יימח שמו ושם זכרו, הצורר האחרון, היטלר, בדיוק עשה ככה. הכל משושו, עד כדי כך שהיהודים לפעמים, עדיין לפני תאי הגזים היו בטוחים שהם הולכים למקלחות. זאת אומרת, גם אם אתה מאוד מאוד חזק, וכל העם שלך שטוף מוח ושטוף רצח, תדע לעשות את זה בצורה שקטה, כי המצפון האנושי עוד עלול חס ושלום להתעורר. מכל מקום, זה מה שפרעה מבקש מהמילדות. ואז שתי המילדות האלה אומרות לו שהן לא מוכנות. אבל אני שואל שאלה פשוטה, כמה מילדות היו במצרים? מה, היו רק שתי מילדות? הרי אנחנו מדברים על 60 ריבוא בני ישראל. איך שתי מילדות אלומות, שפרה ופועה, שאנחנו לא יודעים עכשיו שהן הולכות להיות קשורות איכשהו למשה רבנו, אלא זה, גם בפשט התורה זה פשוט לא כתוב. אז יש שתי מילדות שאומרות למלך מצרים שהם לא יעשו את מה שהוא אומר. מה הנקודה בסיפור הזה? קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים לדבר בכלל, זה ברור שיש כאן איזשהו סוד. האבן עזרא מדבר על זה ששתי המילדות האלה אולי היו אחראיות על כל שאר המילדות. זאת אומרת, הם היו ראשי המילדות העבריות, והם היו אמורות להעביר את המסרים לשאר המילדות. זו אפשרות אחת, זו אפשרות טובה. אני רק שואל את עצמי, למה רק הם מקבלות את השכר? זאת אומרת שכל המילדות יקבלו שכר, אם ככה. הרי כתוב שויעש להם בתים. יכול להיות שבפשט התורה, ושוב אני לא אומר שזה המדרשים, ואני לא אומר שחייבים להבין ככה, אבל יכול להיות שבפשט התורה, פשוט שתי אלה אמרו לא. והיו עוד הרבה, שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, עשו את מה שפרעה אמר להם. אנחנו כבר יודעים שאין שום ערובה לאף אדם שהוא לא יתנהג במצבי לחץ קיצוניים מאוד מאוד, שהוא יודע שהחיים שלו ביד של איזה מלך משוגע, שהוא לא יתנהג בצורות שנראות לנו ממבט במעבדה, נראות לנו לא הגונות. זאת אומרת, יכול להיות בהחלט, והמשך חוכמה למשל מספר על זה שחלק מישראל שיעבדו ישראלים אחרים. זאת אומרת, יכול להיות שהמצב המוסרי של הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, גרם לזה שרוב המילדות עשו מה שפרעה אמר. והיו שתיים שלא עשו, ואותם אנחנו מזכירים, שפרה ופועה, וזה מה שהתורה באה להזכיר. בואו נתקדם שנייה אחת משפרה ופועה, והסיפור המדהים שלהם, לעוד סיפור מדהים של עוד מישהי שלכאורה הסיפור שלה הוא לא מספיק ברור, בת פרעה. זאת אומרת, בפשט התורה לא כתוב שקראו לה אפילו בתיה, זה כתוב רק בדברי הימים, אבל בואו נדבר על זה שנקרא לה בתיה בכל זאת, בת פרעה. בת פרעה יורדת לרחוץ ביאור, ומוצאת שם ילד מן העברים, זה כמובן הילד שאם משה יוכבד שלחה בתוך התיבת גומי.
יש פה גם כמה שאלות קשות לשאול. זאת אומרת, בתיה בת פרעה יורדת ליאור, היא מסתכלת ימינה שמאלה, ומה היא בעצם רואה? לפי הערכתי, אם אתה מדבר על זה ש60 ריבו בני ישראל, והילודה שם הייתה מאוד גבוהה, אם ניקח את הדעות המקלות בחז"ל, היא הייתה מאוד גבוהה, לא ניסית, מאוד גבוהה. אם ניקח את הדעות המחמירות, ניסית ממש, 6 בכרס אחת. אז אם אנחנו מדברים עכשיו על זה שמלא ילדים נזרקים ליאור, מלא בנים נזרקים ליאור, אז אם אתה יורד ליאור, זה לא המקום הכי סימפטי להיות בשעת הגזרה. זאת אומרת, אתה שומע צרחות מכל עבר. אני מצטער שאני פשוט מספר לכם מה שהתורה אומרת ומדמיין את זה טיפה. אבל זה מה שקרה. אתה שומע צרחות מכל עבר, זה סוג של להגיע למשרפות של אושוויץ. בצורה מסוימת זה אפילו קצת יותר אכזרי. זאת אומרת, ילדים טובים, תינוקות טובים, זורקים רק תינוקות לעיני ההורים שלהם, צרחות אימים. בוא'נה, זה לא המקום הכי נעים לרחוץ בו עכשיו ביאור. מה את יורדת ליאור? כבר חז"ל נדרשו כנראה לשאלה הזו, ואמרו שהיא ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. אבל בואו רגע נחכה עם חז"ל שאומרים שהיא עשתה סוג של גרות בתבילה הזו. אבל קודם כל, בצד הכי פשוט, מה את חושבת לעצמך שאת עושה? אני טוען שמשלושת הנשים האלה, וסיפור המילדות ראשון, מתחילה הגאולה ממש. ועל זה עכשיו אנחנו בעזרת השם נדבר. ראשית, מה בעצם קורה בשלושת הנשים האלה, שפרה, פועה ובתיה? דבר ראשון שקורה זה ששלושתן, נקודת דמיון משותפת ראשונה, שלושתן אמרו לא למלך מצרים. זאת אומרת, שפרה ופועה עומדות מול מלך אדיר, שיכול ברגע כממרה, באמירה אחת, לגרום לרצח של ערים שלמות, של עמים שלמים. הוא עצום, הוא המלך האימפריה הכי אדירה. המדע המצרי, הפירמידות, ההתפשטות של האימפריה. כל אחד מבין שזו הייתה אימפריה אדירה בכל קנה מידה. האימפריה המצרית הזו עומד בראשם מלך יחיד שחושב שהוא אלוהים, והעם שלו מוכן לקנות את זה. זאת אומרת, זה בן אדם, קחו את הגנרל מאו בסין, את קוריאה הצפונית, את היטלר, את סטלין, כל הדברים האלה מתגמדים, או לפחות מקבלים אותו סדר גודל של מלך מצרים. עכשיו תארו לעצמכם שסטלין עומד ואומר למישהו לעשות משהו. יש סיכוי בעולם שהוא לא יעשה אותו וישאר עם הראש על הכתפיים? יש סיכוי בעולם שהוא בכלל לא יעשה אותו? אנחנו מדברים על בני אדם שהם רודנים אכזריים ביותר. עומדות שתי נשים מול מלך מצרים, קטנות כאלה, אני מעריך שהוא ישב על כיסא גדול במרומי איזה 10 מטר גובה של מדרגות. הן עומדות ככה ברעדה, והוא אומר להם, עשיתם מה שציוויתי? והן אומרות לו לא. או יותר מזה, הוא אומר להם, תהרגו, והן יראות לא אותו, הן יראות את אלוהים. וזה דבר מדהים. אותו דבר בתיה בת פרעה. אבא שלך, שוב המלך האדיר הזה, הוא הוציא גזרה שהורגים את כל הילדים. את רואה תינוק מילדי העברים, וברוב חוצפתך, את לא רק מוציאה אותו, את גם לוקחת אותו לארמון של פרעה ומגדלת אותו שם. זה פלא. את אומרת לא למלך מצרים, את מתמרדת במובן הכי קשה שיש. המרד הזה, שהוא מרד תודעתי נטו, כי הם עדיין לא הלכו והפכו את העולם, הם לא צעקו, הם לא עשו הפגנות מחאה, הם פשוט הצילו חיים במקום להרוג, וזאת נקודת דמיון משותפת שנייה. המרד הזה, זו הנקודה. אז נקודה ראשונה זה המרד, נקודה שנייה כבר אמרנו, זה הצלת החיים. שלושת האנשים האלו, שלושתם הצילו חיים. היה אפשר למרוד בעוד דרכים. היה אפשר לא לבוא לעבודה, לשפרה ופועה, נכון? לא חייבות, אנחנו לא שפחות יותר. היה אפשר לנסות לברוח ממצרים. לבתיה היה אפשר לברוח מהבית. יש עוד סוגי מרידות, אבל שלושתן בחרו למרוד בצורה אחרת, שזה נקרא להציל חיים. זאת אומרת, שלושתן, א', בעלות תודעה של משוחררת, חירותית. 2, שלושתן מצילות חיים. יש נקודה אחת פשוטה שלא מספיק אמרנו אולי, אבל אותה נגיד בסוף, אני בטוח שתוכלו לחשוב עליה גם לבד. אני רוצה לדבר קצת על הנושא של בתיה עוד פעם. בתיה בת פרעה, כשהיא הצילה, אז כתוב שם בפסוק, ותשלח את אמתה, נכון? היא שלחה כביכול את היד שלה, יש שם שני פירושים, פירוש על פי הפשט, אמתה זו השפחה שלה. אבל הגמרא דורשת איזו דרשה ככה מיוחדת, היא אומרת שנשתרבבה ידה כמה אמות. זאת אומרת, היא עשתה ככה, ופתאום היד שלה התארכה והצליחה להשיג את התיבה, כי התיבה ככה על הגלים התחילה לברוח לה, היא שלחה את היד והצליחה להשיג את התיבה, למרות שעל פי טבע, היד שלה לא הייתה מספיק ארוכה. אני שואל על זה שאלה פשוטה. בן אדם,
אם אני עכשיו עומד לידכם ואני רוצה לקחת ספר, לדוגמה, שהוא מצוי במרחק של חצי מטר, מטר ממני, האם אני אושיט בכלל את היד או שאני אקום להביא אותו, או שאני אבקש ממישהו להביא אותו? ברור שאני לא אושיט את היד, מה אני קוסם? אני זוכר פעם שמעתי על הבבא סאלי סיפור. כשהבבא סאלי עמד פעם לעשות ברכת לבנה, אז הוא ראה מלא עננים בשמיים, וכשיש עננים אי אפשר לברך את ברכת הלבנה, אז הוא מסתכל ככה, והוא עושה ככה עם הידיים, ופתאום העננים זזו הצידה, והוא ברך ברכת הלבנה בשופי. אחרי זה, אחרי כמה שנים, הרב מרדכי אליהו, שהיה סוג של תלמיד של הבבא סאלי, קרא אותו דבר. והרב מרדכי אליהו עומד שם, ואנשים מחכים כמה דקות, 10 דקות כבר מחכים ללבנה, והיא לא מתגלה, וזה תיק. אחרי זה אתה לא יודע מה יהיה, ובכלל אם זה בחורף, אתה לא יודע אם יזכרו לברך, ואם לא יהיה מעונן בימים אחרים. אז אחד אמר לרב אליהו, הרב, אתה יודע, על הבבא סאלי מסופר שהוא עשה ככה והזיז את כל העננים וברכו. אז הרב מרדכי אליהו אמר לו בצחוק, תגיד, אתה חושב שאם אני אעשה ככה באמת העננים יזוזו? ומה קרה? כן, ניחשתם נכון, העננים זזו והם ברכו. אבל ברור שאם אני אעשה ככה לברכת הלבנה, אני סתם אראה מוזר, נכון? כל אחד מבין שאתה לא שולח יד כשאתה לא יודע אם תגיע. אז למה מלכתחילה בתיה, שהרי לא ידעה שיעשה לנס, למה בתיה שולחת את היד? מה הולך כאן? אפשר להסביר את זה על פי מה שכתב המשך חוכמה. המשך חוכמה אומר, לבתיה היא מנהמת ליבה, ממעמקי ליבה רצתה להציל את אותו ילד עברי שיש לו איזשהו סיכוי לחיות. ילד עברי כזה שעל תיבת גומש, שכל גל מצד אחד יכול לשטוף, מצד שני הוא עוד לא טבע. היא כל כך רצתה להציל אותו, שהיא אמרה, אני עושה מה שאני יכולה. שלחה את היד למרות שהיה ברור שהיא לא תצליח, אבל היא אמרה, אני חייבת לנסות. וככה היא הצילה את משה. הקדוש ברוך הוא נתן לסייעתא דשמיא, אחרי שהוא עשתה את מקסימום ההשתדלות האנושית, הקדוש ברוך הוא נתן לסייעתא דשמיא. אגב, זה לימוד גדול לחיים. אתה עושה את שלך, והקדוש ברוך הוא עושה את שלו בעזרת השם. לא לפחד. מכל מקום, גם זו נקודת דמיון משותפת בעיניי בין שפרה לפועה לבתיה. כי תשימו לב ששפרה ופועה עושות מעשה שהוא בסך הכל לא הגיוני. במוח הגברי שלי, אני הייתי עושה שיקולי רווח מול הפסד, הייתי אומר, עזבו אתכם. מה זה ייתן? אתם לא תצילו. כמה כבר תצילו? תצילו 4, 5, 6 בנים עד שיעלו עליכם. מה תצליחו לעשות? וגם אם יהיה לכם נס, וכמו שקרה להם, שלא עלו עליהם, ולא קלטו שהם מחיות את הילדים בכוונה, אלא הוא קנה את התירוץ שלהם, גם אם זה יקרה. תגידו, תהיו רציניות שלי. תהיו רציניות. מה זה ייתן? אז מחר הוא ימציא גזרה חדשה לזרוק אותם למים אחרי שהם נולדו. תבינו, זה לא יעזור, אתם עומדות מול רודן גדול מדי, שבו בשקט, תנו לגלים לעבור, תקוו, תפללו להשם שהרודן הזה ילך, ודי. אבל הן עושות מעשה שהוא המקסימום של ההשתדלות שלהם. ובתיה בת פרעה, אותו דבר. הן עושות המעשה שאומרות, אנחנו עושות מה שאנחנו יכולות. יכול, לא יכול, בשביל אותו תינוק זה כבר לא משנה. בשביל אותו תינוק זה לא משמעותי אם אני יכולה או לא יכולה. אם אותו אני אצליח להציל, גם אם ימותו חס וחלילה חס ושלום, כל שאר התינוקות, אותו תינוק הצלתי זה עולם מלא. יש סיפור כזה על אחד שהולך על שפת הים, והים פולט קונכיות. כבר רואים שזה לא סיפור בדיוק יהודי. פה בחוף הים של ארץ ישראל, הים לא פולט צדפות שיש בהם עדיין רכיכות בדרך כלל. בכל מקרה, שם הוא הולך על החוף, עשרות אלפי צדפות כאלה עם רכיכות בפנים, שזה בעצם חי, יוצאות מהמים. והוא הולך על החוף ורואה בן אדם מולו שהולך וזורק צדפות לתוך הים. מתכופף, מרים צדפה וזורק אותה לים. אז אותו בחור אומר, תגיד, מה אתה עושה? אז הוא אומר לו, אני מחזיר אותם לים שיחיו. אז הוא אומר לו, תקשיב, אתה מבין שאתה לא הגיוני? יש פה 100 אלפי צדפות, 10,000 צדפות. כל גל מביא איתו עוד כמות של צדפות. זה יקרה כל יום, זה קורה כבר כל יום מאז בריאת העולם אולי. תגיד, אתה רציני? מה יעזור שאתה עכשיו זורק כמה למים? בגל הבא הן גם יוצאות. אז הוא אומר, תראה, אני לא יודע מה יקרה בגל הבא, אבל אני יודע דבר אחד, שלאותה צדפה שכן תנצל, זה עולם מלא. עכשיו תראו, אני לא חושב שהרעיון הזה להציל צדפות על חוף הים הוא נכון, אבל בסך הכל זה טבעי, אפשר להבין את זה, אבל בסך הכל, ההיגיון הזה זה ממש מלחמה בין ההיגיון הגברי להיגיון הנשי. בואו רגע כן עכשיו נעבור למדרשים. שפרה ופועה לא היו נשים אלומות. ובתיה בת פרעה אנחנו יודעים מה היא עשתה גם מהפשט. שלושתן היו, בנקודת הדמיון המשותפת לפני האחרונה, שלושתן היו קשורות בלידתו של משה רבנו וגידולו. משה, שבתיה לא בחרה לקרוא לו משה, אלא לא בחרה לקרוא לו משוי,
כמו שהיה אמור להיות, אתה משוי מהמים, אלא משה, אתה תמשה אחרים מהמים. אתה בעזרת השם תמשה את העם הטובע שלך, בצער הגלות, בים היגון, וכמובן ביאור פיזית, מילולית לחלוטין, אתה בעזרת השם תמשה את כולם. ולמה? כי שלושת הנשים האלה שמסביבו, הם שלושת הנשים שמביאות את הגאולה. ואני רוצה להגיד עכשיו את נקודת הדמיון האחרונה, שכולנו כבר שמנו לב אליה מההתחלה. נקודת הדמיון הכי פשוטה בין שפרה, פועה וביתיה, זה ששלושתן במקרה או שלא במקרה, נשים. שלושתן הם לא גברים, בצורה הכי פשוטה שבעולם. למה דווקא נשים הם אלה שמביאות את הגואל ואת הגאולה? את זה אנחנו צריכים לפתור, להבין, לקלוט. מבחינתנו, בשפרה ופועה, אנחנו רואים, דווקא בגלל שאנחנו מקבילים אותה מיד ליוכבד ומרים, אנחנו רואים את הדבר הזה בצורה הרבה יותר משמעותית. שפרה היא לא סתם מצילת חיים. לשפרה יש פטנט אדיר שקרוי על שמה. אתם יודעים מה הפטנט הזה? הרשב"ם מסביר שזה לא שרק שהיא הייתה משפרת את הוולד ולכן קראו לה שפרה, אלא היה לה שפורפרת שהייתה נושפת בתוך כדי הלידה לתוך הפה של הוולד, וולדות שהיה להם סיפור של הפסקת נשימה, היו יכולים לקחת הנשימה הראשונה כבר עוד בטרם יצאו מהבטן, וככה בעצם היא הייתה מחיה הרבה תינוקות. זה היה הוורד של שפרה, פטנט עולמי, לתת נשיפה ולהחיות את הילד. תראו, הדבר הזה זה לא סתם הצלת חיים עכשיו. עכשיו אנחנו מבינים שהיא יודעת להציל חיים בעודם הם עוברים. עוד דבר זה שיוכבד בעצמה עשתה גם כן מעשה לא יאמן. כמו שאמרנו בנקודת הדמיון השלישית, היא עשתה מעשה לא יאמן לחלוטין, בזה שהיא אומרת, אני לא יכולה לגרום שמשה יזרק ליאור, אני לא יכולה, אני אשים אותו בתיבה ונראה כבר מה יקרה. זאת אומרת, אני אעשה שוב את המקסימום שלי, למרות שמבחינה הגיונית תינוק בתיבה, ביאור, זה לא רעיון טוב. אבל אין לה סיכוי אחר, אז היא אומרת, זה המקסימום שאני יכולה, זה מה שאני אעשה. תראו רגע את הנושא הזה של יציאת מצרים שנייה בגדול. בואו נעזוב רגע את הנשים הצדיקות האלה, ונסתכל רגע במקרו. איך יציאת מצרים נראית בעיני התורה? בספר דברים כתוב, או ניסה אלוהים לקחת לו גוי מקרב גוי. כן, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר לעם ישראל, תגידו, ראיתם פעם אלוהים שמתגלה מתוך האש? ראיתם פעם אלוהים שלקח גוי מקרב גוי? מה זה לקחת גוי מקרב גוי? סתם, בצורה הכי פשוטה. כשאני לוקח אדם מקרבו של אדם אחר. אני מכיר את זה רק בסיטואציה אחת בחיים. קוראים לסיטואציה הזו לידה. ובאמת, במדרש, חז"ל, מתארים את סיפור יציאת מצרים כלידה. הם אומרים ככה, כאותו רועה בקר ששומט הבהמה ממעי אימה. זאת אומרת, יש בהמה, יש ולד בתוכה, בעצם הבהמה הזו היא בהיריון, וכדי להוציא את הוולד, אז הבהמה מתחילה צירים, ואז בא רועה הבקר, מכניס את היד ושומט את הבהמה. אומר מדרש, הקדוש ברוך הוא, התפקיד שלו כביכול בגאולה היה רועה הבקר. זאת אומרת, לאחר שמתחילים הצירים, אז רועה הבקר שומט החוצה את הזה, כמובן זה תהליך כואב, בייחוד לבהמה. יציאת מצרים, אם תשאלו את מצרים, היה סוג של נכבה גדולה, כן? זה היה תהליך די כואב, אבל בסופו של דבר זה טוב גם למצרים, וזה טוב גם לישראל. למצרים שהפסיקו להיות משעבדים ורשעים, ולישראל כמובן שנולדו. זאת אומרת, עם ישראל נולד ביציאת מצרים. זה לא פלא ששפרה ופועה הן מיילדות את הגאולה. זאת אומרת, הראש הזה של איך אנחנו מביאות את החיים לעולם, זה ראש נשים. זה ראש נשים. נשים הן אמונות על להביא חיים לעולם. תראו את הדבר הזה שוב בדוגמה של הפרה. פרה, העובר שלה, כל עוד הוא בתוכה, זה עובר ירך אימו. זאת אומרת, יש לנו כלל הלכתי פשוט. הכלל הזה למשל בהלכות שחיטה. אם אתה שוחט את הפרה שחיטה כשרה, ועכשיו יצא העובר שלה, אז העובר שלה לא צריך שחיטה. אתה רוצה לאכול אותו, תאכל אותו בעיקר הדין ככה. למה? זה נקרא בן פקועה, והסיפור של זה כיוון שהבהמה נשחטה, והעובר היה בתוכה כירך אימו, אז העובר הוא חלק כמו הרגל שלה. מה, הרגל צריכה עוד שחיטה? גם העובר לא צריך עוד שחיטה. שזה עוד הרבה נפקא מינות בהלכה, בקניין ובעוד מקומות. עובר ירך אימו. כשאנחנו היינו במצרים, הבעיה העיקרית שלנו הייתה שזיהינו את עצמנו כמצרים. זאת אומרת, אם פרעה אומר, אנחנו עושים בצורה הכי פשוטה, כי אנחנו מצרים, אנחנו אזרחים מצרים, אזרחים סוג ב', אזרחים סוג ג', אבל בסופו של דבר אנחנו מצרים. ואין תודעה אחרת בכלל על לוח שנה שלנו מצרי, והדפוסי החשיבה, והאלילים, הכל מצרי. כשהקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים, זה מתחיל בתור זה שהעובר יבין פתאום, שזה השלב הכי ראשון בלידה, שהוא רוצה לצאת. שהעובר פתאום ירגיש, אני רוצה לצאת.
לא מספיק לי המקום הזה. הוא מתחיל לגלות את הפתח ולנסות לחתור לשם, או מודעות ראשונית של אני רוצה לצאת. זה מה שקרה בעצם עם המילדות. המודעות הכי ראשונית, נקודת המודעות של אני, לא חייבת לשמוע לפה. אני יראה את אלוהים, אני לא יראה את פרעה. אותו דבר קורה עם בתיה. בתיה פתאום עומדת ואומרת, יש לי מודעות אחרת. יש לי מודעות אחרת הזו של שפרה ופועה, יש לי מודעות אחרת הזו של בתיה, בעצם מתחילות לחולל את הגאולה. לכן אמרתי שסיפור הלידה, סיפור המילדות, זה סיפור תחילת הלידה של עם ישראל, של הגאולה כולה. זאת אומרת, פתאום הן מרגישות, אנחנו לא חלק ממצרים. הנה פרעה אומר משהו, ואנחנו יודעות את אלוהים, לא מכירות אותו. את אלוהים של אברהם, של יצחק ושל יעקב. אנחנו לא מצריות. באותה שנייה ממש התחילה הגאולה, כי התחילה הלידה. עכשיו בעזרת השם הקדוש ברוך הוא כבר יעשה ניסים, 10 מכות וכו'. אבל גם הגואל צריך לגדול במודעות כזו, למודעות גאולית. תודעה של נשים. דווקא 3 הנשים האלה מגדלות אותו, דווקא 3 הנשים האלה. שפרה, כמובן, היא יוכבד, היא זו שמולידה אותו, זו שמצילה אותו על ידי לשים אותו בתיבת גומל. מרים, פועה, זה סיפור עוד יותר מדהים. בעיקרון מרים ברור שהייתה אחות נורא מסורה, היא זו שסדרה שבתיה בת פרעה תיתן אותו למנקת עברייה, שבמקרה כמובן זו אימא שלה בעצמה ואימא של התינוק יוכבד. אבל יש במדרש סיפור שאתה רואה כמה מרים הייתה קשורה בלידת משה, עד כדי כך שכל הסיפור לא היה מתחיל בלי מרים. מרים הזו היא אולי המדהימה שבכולם. תראו, פועה היא מרים, עומדת ורואה את אבא שלה, עמרם, מגרש את אשתו יוכבד, בעקבות הגזרה כל הבן הילוד היורות תשליחו. זאת אומרת, עמרם אומר, אני לא יכול לחיות יותר עם זה, מה זה ייתן? נוליד ילדים ויזרקו לנו אותם ליאור? לא צריך. עזבי יוכבד, בואי נתגרש וזהו. למרות שהם אוהבים אחד את השני, למרות שאין מה לעשות. אני לא רוצה להביא ילדים לעולם כל כך מרושע, לעולם כל כך אומלל. יוכבד לא מצליחה לשכנע אותו, אבל מרים מצליחה. תשמעו מה מרים אומרת. מרים היא בעצם מביאה את החיים כי היא אישה. זה פשוט כמו שזה נשמע. נשים מביאות את החיים לעולם. היא מביאה את החיים לעולם, והיא אומרת, אבל עמרם לא יבין את זה, אז היא אומרת לו את זה בשפה שגם גבר יוכל להבין. היא אומרת לו, תגיד, כבוד גדול הדור, אבא, שלך גרועה משלהם. אתה בעצם עושה גזרה יותר גרועה משל פרעה, כי פרעה גזר רק על הזכרים, אתה גוזר גם על הנקבות. אני חושב שמרים פה גם רמזה עוד נושא. היא רמזה, תשמע, אתה חייב תודעת חיים חדשה. אתה חייב תודעת חיים נקבית. אם לא יהיו נקבות, לא יהיה לך את הרעיון הזה שעכשיו אמרתי לך, וגם אף זכר לא ייוולד, אף זכר גם לא יוכל בעזרת השם להיגאל. אתה חייב להבין את הנושא הזה, אמרם, אתה עושה מה שאתה יכול. אתה לא צריך לעבוד בהיגיון גברי קטן, אלא בהיגיון מרומם של אמונה, של חיים. אם כל חי היא חווה. יש שם את המילה אם שקשורה מאוד מאוד לאמונה, ואפשר להגיד אפילו שורש המילה אמונה זה אם דווקא, ויש שם את הנושא של חיים. חווה זה הנקודה שהיא מביאה. חיים, וכמובן שכל החיים האלה מתחילים מתקווה גדולה, מאמונה, מתקווה לעתיד טוב. וזו הנקודה שמרים מחנכת בה את אבא שלה, את עמרם. עמרם שומע אותה, ועל בסיס זה הוא לוקח את יוכבד שוב, ואלך איש מבית לוי ויקח את בת לוי שעשה בה ליקוחים שניים, אומרת הגמרא, ובעצם ביחד הם מביאים לעולם, אחרי שמרים ואהרון כבר נולדו, בא משה מליקוחים שניים של עמרם ויוכבד, ממעשה התקווה שלמד עמרם מביתו מרים. אז הנה ראינו יוכבד ומרים, ובתיה בת פרעה זה ברור, היא זו שמגדלת את משה, היא זו שמצילה אותו מן היאור. שלושת הנשים האלה מצליחות לגדל את המושיע. זה לא לחינם. אני רוצה להגיד שהדבר הזה יקרה וקורה גם בגאולה הזו. אני חושב שחז"ל כבר אמרו את זה, ולכן אני מרגיש בנוח לומר את זה. בזכות נשים צדקניות נגאלו, ובזכותן עתידין להיגאל. זו הנקודה המרכזית. תראו, אם אני הייתי אומר את המשפט הזה, הייתי אומר, שמה, אולי רוחות הפמיניזם היטו את דעתי, אולי אני מנסה למצוא חן בעיני מישהו. אבל כשחז"ל אמרו את זה, הם הכריחו אותי לפתוח מחדש את המוח. בזכות נשים צדקניות נגאלו, ובזכותן עתידין להיגאל. המהר"ל לימד אותנו לקרוא את המילה בזכות, לא כמו איזה זכויות מיסטיות בלבד, כמובן שגם הזכויות האלה נמצאות, אלא בזכות. בזכות של נשים צדקניות, זכות הלב שלהם, טהרתן, בזכות הזו, בזוך שיש להם ואין לך, אין לגברים, בזכותם, בזוך הזה אתה תיגאל. אתה צריך ללמוד את זה. וכל הגברים צריכים בנושא הזה עכשיו להטות אוזן. נשים צדקניות יודעות לגאול את העולם. וגם הנשים צריכות היום להטות אוזן. כי היום זה כבר לא ברור.
נשים מביאות גאולה לעולם. הגאולה עצמה היא החיים, היא הלידה של העולם כולו. העולם כולו עדיין לא נולד במידה מסוימת. עדיין לא התחיל לפקוח את העיניים לעולם הבא, לעולם האמיתי, הגדול. וזה בעצם מה שהגאולה באה להגיד. הגאולה באה לומר לידה, והנשים הן אמונות הלידות. בואו נתחיל רגע שנייה אחת מלראות את הזכות של הנשים בתנ"ך, עוד לפני שאתה מתחיל לדבר על הבדלים אפילו פיזיולוגיים, פסיכולוגיים בתנ"ך עצמו. תראו כמה נשים מרשאיות יש בתנ"ך. קח את כל התנ"ך, כמה נשים מרשאיות יהודיות אתה תמצא. אתה תמצא את איזבל ועתליה, אבל מיד אני אומר לך שהן גויות. את מי תמצא? ממש קשה למצוא, אולי בפינצטה אפשר למצוא כל מיני נשים שהחטאים שלהם קלים מאוד. ניקח גברים בלי סוף. בואו נעשה משהו אחר עכשיו. בואו ניקח נשים שהם בחטאים הגדולים של עם ישראל. שני החטאים הכי גדולים שמתוארים בתורה, בצורה ברורה, זה חטא העגל וחטא המרגלים. נשים לא היו לא בחטא העגל ולא בחטא המרגלים. בחטא העגל כתוב במפורש שהגברים תלשו, לקחו להם בכוח את זהב, ככה כמעט מפורש, ובחטא המרגלים אנחנו יודעים שהם נשים היו בעד ארץ ישראל, בנות צלופחד רק רצו חלק בארץ. הכלי יקר, פירוש של תלמיד המהר"ל מפראג, אומר, כאשר נשים, חטא המרגלים, טעותו הייתה שלא שלחו מרגלות. היו שולחים מרגלות, הם היו אוהבות הארץ, ואוהבות הארץ האלה היו מביאים גאולה לעולם, היו מביאים את הלידה של עם ישראל לתוך ארץ ישראל. כי הם היו חוזרות ואומרות, בטח, אנחנו ננצח, מלאות אמונה, מלאות חיים, מלאות אהבת ארץ ישראל. ולכן, זו הייתה הטעות, שלח לך אנשים, אתה שלחת מרגלים במקום מרגלות. זו הנקודה. אם אנחנו רואים את זה, אז בעצם נשים, הן לא כל כך חוטאות. עכשיו, בואו ניקח את זה שנייה לימינו אפילו. לך לבתי הכלא. כמה רוצחים מול רוצחות, כמה גנבים מול גנבות, כמה אנשים מעורבים בתאונות קטלניות מול בנות שמעורבות בתאונות קטלניות. זאת אומרת, בצורה פשוטה, כשאתה מסתכל על האנושות, יש פה מין אחד מוסרי יותר במגדר. הנקבות מוסריות יותר, והגברים קצת פחות בצורה מובנית. הגברים תחרותיים, הם רוצים להשיג. שוב, אני לא בא עכשיו לעשות חס שלום מתכבד בקלון חברו, וגם אני בעצמי גבר, אבל מה שאני בא לומר זה שאנחנו צריכים להכיר פה כמה יתרונות בולטים שיש לנשים על פני הגברים. האמת היא שזה כבר מבריאת העולם. אנחנו רגילים לקרוא את התורה שמספרת על איש ואישה שנולדים, שהאיש נולד ואז לוקחים את הצלע מתוכו. הגמרא כבר מספרת, ובזוהר זה הדעה היחידה שיש, שהאיש והאישה הם בעצם, כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, הוא בורא אותו, אדם שהוא זכר ונקבה משני הצדדים אחור באחור, דבוקים אחור באחור. כן? וכאשר הקדוש ברוך הוא בעצם לוקח את הצלע, הוא לוקח צד, כמו צלע של משולש, זה צד אחד, צד אחד הוא לוקח, מנסר אותו, זה הצלע, ואז בעצם האיש והאישה צריכים לחזור פנים בפנים. זאת אומרת, האיש והאישה מלכתחילה נבראו ביחד. זה לא שיש פה איזה, גם כשכתוב עזר כנגדו, אז יש כאלה שמסבירים עזר כנגדו. תשמע, מי יעשה כביסה, מי ישטוף את הכלים, מי יגדל את הילדים, יאללה, עזר כנגדו. אבל האמת היא שמי השילוח מסביר את זה קצת אחרת. עזר כנגדו זו שתעזור לו לצאת מהבוץ שבו הוא נמצא. בעצם האיש צריך להקשיב לאישה ברמה הזו שהיא תגיד לו את דבר השם לפעמים, או את העצה שהשם רוצה. איפה רואים את זה טוב? בתיקון של אדם וחווה. התיקון של אדם וחווה זה אברהם ושרה, שנקברו במערת המכפלה, לא לחינם, מיד אחרי אדם וחווה. הראשונים שנקברים שם זה אברהם ושרה. אברהם לא יודע את הסוד הזה עד הסוף, או לפחות הוא חושש מהחטא של אדם וחווה, שאדם הקשיב לחווה במקום שהוא לא היה צריך להקשיב. ואז אברהם אומר לשרה, אני לא רוצה לגרש את ישמעאל. בא הקדוש ברוך הוא בעצמו ואומר, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה. וחז"ל לומדים, אברהם תפל לשרה בנביאות. בנבואה, בנקודת קשר עם ריבונו של עולם, אברהם תפל לשרה. אברהם הוא יותר מגייר גרים, הוא יכול לבנות אומה, יש לו תפקידים אחרים לחלוטין. אבל נקודת הקשר, האמונה הבסיסית, החיים, האישה יותר קרובה בה. ואז שרה אומרת לאברהם איך להתנהג ברמות האלה. טוב, אנחנו יודעים שגם רבקה ויצחק זה די היה ככה, אם זה היה תלוי ביצחק חס ושלום, עשיו היה מקבל את הברכות. ואפשר להסתכל על זה עוד כהנה וכהנה של דוגמאות, שבהם הנשים הן אלה שמקדמות ומביאות את הגאולה לעולם. בואו ניקח את המודל הגברי, הכי, כן? מה המודל הגברי הכי טוב שיש לנו? דוד המלך. אז דוד המלך לא מצליח להביא גאולה לעולם. זאת אומרת, אחרי שהוא נלחם את המלחמות ועושה את הכל בצורות הכי נפלאות שיש, הוא בא ומבקש
מהקדוש ברוך הוא, או מנתן הנביא בשלב הראשון, אני רוצה לבנות את בית המקדש. ונתן אומר לו, בטח, תבנה, נתן הוא איש כמונו. אבל כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הוא אומר לו, מה שאמרת על דוד זה לא לעניין, דוד לא יכול לבנות. ולמה? יש בזה כמה דעות, אני רוצה להגיד את הדעה שהיא הפשט של ספר דברי הימים. כתוב שם, כי הוא שפך הרבה דמים. פשוט בצורה הכי פשוטה, אתה רוצה שביתי בתפילה יקרא לכל העמים, אתה רוצה שיהיה בית שהוא בית השלום העולמי, אתה לא יכול לבנות אותו עם אדם שרצח כל כך הרבה. יש את אותו סיפור ממש במזבח. המזבח נועד להאריך ימים, ואסור להניף עליו חרב או סכין, אפילו אם מתכת נוגעת במזבח, צריך להחליף את כל האבן, אלא אם כן הוא מסויד בסין, ויש עוד כמה דינים, אבל בצורה פשוטה, אסור שמתכת תיגע באבנים של המזבח. האבנים צריכות להיות לא מסוטטות, בראשיתיות. תקראו בהלכות בית הבחירה ברמב"ם איך מביאים אבנים כאלה גדולות ולא מסוטטות. הצליחו להביא את זה מתוך הים או מכל מיני מקומות שיד אדם לא נגעה בהם. זאת אומרת, אנחנו מבינים שמקום שמקצר חיים אסור שיהיה קשור למקום שמאריך חיים. זה פשוט לא הולך ביחד. חרבות, מתכות, זה עניין של נשק, זה עניין שנועד לצערנו לקצר חיים, גם אם זה למטרות שלום, זה בסופו של דבר מביא, אני רק מגן על עצמי, כן, זה ברור, אף אחד לא חושב שאנחנו לא מוסריים, אבל בסופו של דבר זה לא תודעה של גאולה, זה לא עולם הבא. בעולם הבא אין מלחמות, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. בעולם הבא זה לא עובד ככה. לכן אנשים הם אלה שמביאות את תודעת השלום, אנחנו שומרים עליהם בכל כוחנו שחס שלום הם לא ייכנסו למלחמה. לא כי הם לוחמות פחות טובות, למרות שזה יכול להיות נכון, כי זה לא התפקיד שלהם, אז גם הקדוש ברוך הוא ברא להם שרירים יותר קטנים, כמו שבכל אולימפיאדה רואים. אבל לא בגלל זה, זו נקודה משנית. אם הצבא יהיה חזק או חלש, זו נקודה אקוטית, חשובה, דרמטית, אבל היא משנית לעומת הדבר הבא שאני בא להגיד. אם נשים הולכות להילחם, מי יביא את השלום? אם נשים הולכות להילחם, מי יגדל את הילדים שלנו ככה, שהתודעה שלהם היא, כשאני אגדל בעזרת השם כבר לא יהיה צבא. כשאני אגדל בעזרת השם כבר לא יהיו לנו אויבים. כבר כולם יהיו ביחד, האנושות כולה תתאחד. מי יביא את התודעה הזו? אנחנו נהיה חברה מיליטנטית, אנחנו נהיה חברה נמוכה. אנחנו בעצם הורסים, אנחנו לא נצליח לעולם, כי זכותם של אנשים הוא דבר קבוע מאת השם. אבל אנחנו כביכול הולכים נגד המהלך האלוקי של זכותן של נשים צדקניות. של הזכות שיש בנשים בעם ישראל. לכן זה ברור שאישה עליו בת מלחמה, זה גמרא מפורשת בעניין של זכור את אשר עשה לך עמלק, היא מביאה חיים, היא לא מביאה מוות. בכתבי הזוהר והארי הקדוש כתוב שאנשים לא יתקרבו אפילו לבית קברות, לא ייכנסו לבית קברות, אפילו במקרים שממש מצרה, אל תיכנסי לבית קברות. למה? ההיגיון אומר כי בית קברות זה תעתוע שווא של העולם הזה שיש בו מוות, ואת קשורה לאמונה, לאמת, שהכל מלא חיים. בית העלמין זה הבית שבעזרת השם הוא נכון לעולם הבא. בעולם הזה זה נראה מת. בעולם הבא בעזרת השם הוא מלא חיים. תחשבו על תחיית המתים, הכל מלא חיים. זה בדיוק העניין. כרגע זה נראה מת. אין כרגע מה לעשות לאישה בבית הקברות. בסדר, יכול להיות שעל פי ההלכה מותר, ואני לא בא עכשיו לפסוק הלכה, אני בא להגיד אבל כיוון. הכיוון הוא כזה שהנשים מביאות תודעה של אמונה, אמת, חיים. זו הנקודה העיקרית. אם הבנו את כל זה עכשיו, נבין עד כמה חמור כל הנושא של מעמד האישה, כשאתה בעצם רומס את האישה. וזה הסיפור המודרני של מעמד האישה. מחילה ממי שזה לא נשמע לו טוב, אבל לפחות מבקש שתקשיבו עד הסוף. כשאני מסתכל היום על איך רוצים לשחרר את האישה, אני רואה דבר נורא. אני רואה רמיסת זכויות ברמה הנוראית ביותר, רמיסה של עצם הזכות להיות אישה. ואני אסביר למה אני מתכוון. על הכל כמעט אפשר להתווכח, למרות שבחלק מהדברים הוויכוח הוא כבר די ארכאי. אבל בואו נתחיל ממה שאי אפשר להתווכח עליו. לנשים יש את יכולת ההולדה, על ידי זה שיש להם רחם וכלי הולדה, ולגברים אין. זו יכולת שפשוט לא קיימת אצל גבר. עם כל המדע, היום עדיין לא הצליחו להביא לזה שגבר יוליד ילד, ואני חושב שגם אם איכשהו יצליחו, דבר שלא נראה לי כל כך הגיוני כרגע, גם אם איכשהו יצליחו, זה לא ישנה את המבנה הפסיכולוגי שנגזר מהמבנה הפיזיולוגי. כי כידוע לכולנו, כאשר יש לך משהו בטבע שלך, בטבע הגופני, ברור שיש לו גם הכנות פסיכולוגיות שקשורות אליו. נסביר את זה בצורה הכי פשוטה. אם לגבר היה רחם, תחשבו שנייה מה הייתה שיחה גברית, על מה הייתה נסובה. ברור שהייתה נסובה חוץ מכמה אתה מוצלח כי יש לך שרירים חזקים, כמה אתה עובד בחדר כושר, היא גם הייתה נסובה על כמה ילדים יש לך,
זה היה בערך כמו כמה כסף עשית, באיזה עבודה אתה עובד, כמה ילדים יש לך, כמה הולדת, הם היו מתפארים. תחשבו על השיחה הזו שאחד אומר, אני ילדתי, אתה יודע איזה לידות קשות היו לי, אני ילדתי 80 שעות בחדר לידה. כן, כל אחד מדבר ככה, שיחה גברית תחרותית בנושא אחר לגמרי, נושא לידות. זאת אומרת, לידה הייתה מדד נוסף להצלחה. פשוט לגברים אין רחם. אז לידה היא לא מדד של הצלחה בעולם הגברי. הוא זה פלא. כאשר אנחנו עכשיו מסתכלים על מה מעמד האישה בעולם המודרני, כדי לחשב אישה מוצלחת, אין קריטריון של לידות. אין קריטריון כזה. אישה מוצלחת זו אישה קרייריסטית, אישה, אולי נגיד זה במילים קצת אחרות, זו אישה שמתלבשת כמו גבר, כי יש לה מכנסיים וחולצה כופתרת. אף פעם לא ראיתי עדיין שיגידו, מעמד האישה, אז שגברים יתלבשו כמו עם שמלות. למה לא להטות הכל לכיוון השני? למה להניח שהצורה הלא צנועה, במידה מסוימת, כן? מכנסיים זה לא כל כך לא צנוע. יש תשובה של הרב עובדיה שאומר, שמה עדיף, חצאית קצרה או מכנסיים? לעניין איזשהו בית ספר של בנות, והוא כותב שמכנסיים עדיפים על חצאית קצרה, זה דבר שחשוב לדעת אותו. חצאית קצרה זה ממש לא צנוע. מכנסיים אפילו עדיפים, אבל גם, ברור שגם מכנסיים זה דבר שמבליט בסופו של דבר את הגוף, מבליט אותו. נשים מסתכלות על גברים בצורה הרבה יותר נורמלית, הרבה פחות מינית, הרבה פחות כחפץ, ולכן אין כל כך חשש כשגבר הולך עם מכנסיים. אגב, עם מכנסיים קצרים, זה גם לא צנוע לגברים. נשים, גבר מסתכל עליהם בצורות אחרות לגמרי, בצורה של החפצה. הן צריכות יותר הלכות צניעות במובן הזה, אבל זה יותר מזה. צניעות זה שמירה על קדושה. כשאני מסתכל עכשיו על ספר תורה, בסדר? אני מסתכל על ארון הקודש, אני רואה שיש לו פרוכת, ומתחת לזה ארון, ומתחת לזה מכסה, ומתחת לזה... אתה רואה כל כך הרבה מכסים, כי יש פה משהו מאוד מאוד קדוש. הכהן הגדול הוא 8 בגדים צריך ללבוש. נקרא כהן מרובה בגדים בבית שני. צריך להבין את הדבר הזה. כשאומרים הצנועה יותר, זה בעצם אומר יש יותר קדושה להסתיר פה. יש יותר מה להתגלות שהוא רוחני. לבית משפט אתה לא בא עם בגד ים. למה? כי פה לא מתגלה הצד הגופני שלך. פה מתגלה הצד הרוחני, העליון, האלוקי, הקדוש. בבית משפט אני מדבר כמובן בית משפט אלוקי. אם לא, גם בבית משפט של החילונים מבינים שפה לא מתאים להבליט את הגוף, כי אנחנו מתעסקים בעניינים שכליים, בעניינים מוסריים. זו בדיוק אותה נקודה. באה האישה הזו ורוצה בעזרת השם באמת להשתחרר, כי היה דיכוי בעולם, היה דיכוי בכל העולם הגוי עמות, ובעולם היהודי יכול להיות שהיו השפעות כאלה. אני אומר יכול להיות, כי אני לא כל כך מכיר, אני מכיר סיפורים על איך צדיקים התייחסו לנשותיהם, וזה תמיד סיפורים של מופת, של שלום בית, של יופי, של תוהר, של אהבה, של אחווה. אבל נאמר שהיו דיכויים. אני עכשיו מדבר בצורה הכי פשוטה וברורה. מי החליט שלהיות עורכת דין זה יותר טוב מלהיות אימא ל8 ילדים? מי החליט שכשאתה מדבר עם אישה, אתה יכול לפעמים להגיד לה, מה את עובדת? והיא מתביישת להגיד, אני לא עובדת. כי להגיד, אני עובדת בגידול 8 ילדים בבית, זה פחות מללכת לעבודה בהייטק ולחזור ב4. שם יש הרבה כבוד, הרבה הצלחה. אבל פה, זה כלום. רק נבין על מה אנחנו מדברים. הן מגדלות את הדור הבא של העולם. הן מחנכות אותו. איך יראו הילדים שלנו? האם תהיה גאולה בעולם תלויה בעזר שהקדוש ברוך הוא שלח לעולם ברוב חסדו? בעזר הזה היא תלויה. לא בעזר של ההייטק, מחילה. אני לא מזלזל בהייטק, אני רק אומר שכיוון שזה לא התפקיד העיקרי, אז זה לא יכול לבוא על חשבון. ואם זה בא על חשבון, רמסת את הזכויות הנשיות שלך במובן הכי בסיסי והכי פשוט, את הזכות ללדת. יש שמועות, אני לא מספיק בדקתי אותם, אבל יש שמועות שבחברות גדולות שמדברות על שוויוניות מערב עד בוקר, כמו גוגל, יש החתמות בחדרי חדרים, החתמות של נשים בתפקידים בכירים לא ללדת עד גיל 35. אתם מבינים מה זה אומר? אתם מבינים את הרמיסה שאנחנו מגיעים אליה? אם את כמו גבר, את שווה משהו, אם לא, זה מודל שוביניסטי לחלוטין. עורכת דין, עם כל הכבוד עכשיו, הנשים הקרובות ביותר אליי, במובן מסוים, עורכות דין, עורכת דין זה לא מקצוע נשי. איך שלא תסתכל על זה, זה ברור שמקום כמו בית משפט, זה מקום שבו יש העלבות, יש כניסה לפרטים הכי קטנים של החיים, במובנים כואבים וחדים מאוד. בית משפט הוא בדרך כלל מקום של דין, של משפט, לא רחמים. ואם אתה בעצם לוקח אישה למקום כזה, תחשבו שנייה על עורכת דין שרגילה להתווכח ולצעוק ולומר ולהגיד את שלה ולא לפחוד מאף אחד, פתאום מגיעה הביתה
היא צריכה לעבור במובנים של רגע, משדה קרב, כי זה העולם של עורכי הדין, למקום של שקט, שלווה, כן של אהבה, ילדים, זה כבר לא בית משפט, לא עושים פה, אתה כן ואתה לא, הוא צודק, אתה רשע. זה עולם אחר של פסיכולוגיה. את רוצה לחנך דור של רוח, של אהבה, של חום, של אכפתיות. אז אומרת הגמרא, אומרת התורה, אישה פסולה לעדות, או אישה פסולה לדון. שוב, יכולים להיות מצבי קיצון. יש מצבי קיצון, מצבים כמו דבורה הנביאה. אין מי שידון, אז נשים לוקחות על עצמם גם את התפקיד הזה, מה אפשר לעשות, כמו שהתוספות כותבים. אז אישה שופטת, כן, דבורה שופטה את ישראל תחת התומר. אבל זה מצבי קיצון. אסור שזה יבוא על חשבון המהות שלה, ולכן דבורה גם לא מסכימה בשלב הראשון להילחם. היא אומרת לברק, אתה תילחם. ברק אומר לה, אני לא נלחם בלעדייך. שוב, מבטא גבר רופס, שלא ממלא את השליחות שלו. אז היא אומרת, טוב, אז אני אקיים גם את השליחות הזו. תפארתך לא תהיה על הדרך הזו. תפארת זו מידת הזכר בקבלה, וזה לא לחינם. מידת המלכות היא מידת הנקבה. באה דבורה, ואומרת לו, לא יהיה לך תפארת בדרך שבה אתה הולך. נשים ייקחו גם את התפקיד הזה על עצמם. כן, אם גברים לא גיבורים, אז נשים גם יותר גיבורות מגברים. יש לנו את יעל, אשת חבר הקינים, שהרגה את סיסרא, וכל מרד החשמונאים התחיל מאישה שהראתה לעם ישראל איך הורגים את המלך, או תפעלה את כל הנושא המורלי של החיילים במעשה יהודית, כל מי שמכיר יודע. בסדר, לא אמרנו, נשים יהודיות הן כל כך גדולות שיכולות לקחת על עצמן גם תפקידים אחרים. אבל חס ושלום שזה לא יבוא על התפקיד העיקרי. על חשבון התפקיד העיקרי של להביא את הגאולה לעולם, להביא את תודעת השלום, את שלמה. מי מביאה את שלמה? היא לא בת שבע. בת שבע שבמרד אדוניה היא הולכת ואומרת לדוד את מה שהיא צריכה להגיד לדוד, ומדברת עם הנביא, והיא מביאה ממש את שלמה לעולם. שלמה זה כבר מלך של שלום, מלך של בית מקדש, מלך של העתיד לבוא. לא לחינם אולי, שלמה מקיף את עצמו בתודעה נשית. כולנו מכירים את התנ"ך, המון נשים לשלמה. הוא מקיף את עצמו בתודעה של גאולה. טוב, תראו, דיברנו הרבה על הנושא הזה. אני רוצה לסכם את הכל בקצרה ממש. אנחנו למדנו היום על יציאת מצרים, על התהליך הלידה שעם ישראל עובר, ותהליך הלידה הזו, זה בעצם תהליך לידה מיילדות אותו נשים, הוא עובר דרך תודעה נשית, וככל שגברים לומדים את התודעה הזו, הם יכולים להיגאל. כמה חשוב, מתוך כל ההסתכלות הזו, על שפרה, על פועה, על ביטיה, להעמיק בתודעה הזו, להבין אותה, להזדהות איתה, לאהוב אותה, ובעזרת השם, ללמד אותה גם אותנו, הגברים. יהי רצון שיהיה לנו בעזרת שם חג פסח כשר ושמח, חג של חירות אמיתית. שבת שלום.